שלום חברים, כיף שהצטרפתם לעוד תוכנית של ישראל בידור ביוטיוב, והיום כל הסלבס בארץ הגיעו לחתונה של כוכב הביצה צחי קומה, וגם אנחנו היינו שם. וגם תמונות בלעדיות של הזמר עדן חסון עם בחורה חדשה ומסקרנת, עם אקסים מסקרנים לא פחות. פתיח ומתחילים. איוש חברים, מה קורה? ואיוש גם לירדן פיזל שלצידי, האישה שאפילו עומר אדם כתב עליה שיר בשם "כתבתי עלייך שיר", מה קורה ג'ורדליש? וואי, דוד, בסירי זה עליי, זה אולי שירל טולדנו. וגם זה לא בטוח, אז תגידי, מה גללת ומצאת לנו השבוע? אז גללתי ומצאתי. יואו, את גוללת ומצאת מושלח. חיכיתי לזה דברים ממש מעניינים, נגיד, ידעת שגל גברם... זאת שמחקה את האופציה להגיב לה באינסטגרם. בדיוק זו, ידעת שהיא בזוגיות חדשה אחרי תום אביב? הנה, תראה. מה? לא, היא לא בזוגיות. סתם, היא לא. בתכלס, החתיך בתמונה הוא רק ידיד של גל, הוא בן הזוג של טאטאטאם, הקולגה שלה בפרפקטן, הדוגמנית לירז נומדר. רגע, אז הם חזרו? כן, דוד, איך לא הבנת? זה אור שטרית, מדריך כושר וגלישה, שהיה בן הזוג של לירז בעבר, ועכשיו הם שוב נתפסו ביחד, נשענים על אוטו, מסתכלים אחד על השני בעיניים, וזה מעגל החיים. מעגל החיים לגמרי. אגב, ללירז היו בני זוג יותר מוכרים, קאטריקס, היו גם שמות על בנאל תבורי. נכון, אבל למה להתעסק בעבר אם אפשר להתעסק בהווה, דוד? אז שאלנו את לירז, האם הם חזרו? מה ינתה? החלטנו שאנחנו חוזרים, אני אוהבת את אור, התגעגעתי מאוד, לפעמים צריך להתרחק כדי להבין. אז אולי תתרחקי ממני בפעם הבאה. תגידי, מה עוד גללת ומצאתי, עודן? אני גוללת ומצאת משלם כידוע, למה לא אמרת את זה? אז מצאתי שלעדן חסון יש מישהי חדשה וסופר מסקרנת. אימאלה, ספרי לי הכל. טוב, אז שמע, זה סיפור היסטרי, תקשיב טוב טוב. לפני כשבוע פרסמנו באינסטוס שלנו את התמונות האלה של עדן ושל ליאור סער, דוגמנית בת 24, ואקסיט של דורי פלי, מיינד יו, יוצאים מבר פאב תל אביבי. אוקיי, ו? אז כשביקשנו לאחל לליאור מברוק על הזוגיות ולקבל את תגובתה, היא אמרה... מה אמרה? אנחנו לא ביחד, יש לי בכלל מישהו אחר, ואני ועדן חברים טובים ממזמן. אוקיי, אז הם ביחד, הם לא ביחד, דברי. דוד, תעשה לי טובה, חברים טובים ממזמן, לא היה להם תמונות יחד מ-2016, לא יעשו אחד לשני לייקים, יכתבו תגובות, פתאום איזה אמוג'י צוחק, משהו. כן, תכלס את צודקת. תקשיב לי, ותקשיב לי טוב. עדן וליאור יכולים להכחיש כמה שהם רוצים, אבל אני גוללת, וכשאני גוללת, מה קורה? אני מוצאת. ואני אומרת לך שלא מצאתי כלום. בקיצור, הם הכירו לאחרונה, ולדעתי קורה שם משהו בדוק. אל ג'ורדן, אני חולה עלייך שאת סייקו, אנחנו בכל אופן נעקוב ונעדכן. טוב, דוד, לנושא אחר, הפיל בחדר שאתה מתעלם ממנו מהרגע שהתחלנו את התוכנית. איזה פיל? על מה את מדברת? מה? אנפני טסנו לונדון להשקה של לשבור תקרח 2, מה לא תשאל איך היה? יו, האמת שאת צודקת. אז אל תגרום לי להתחרט על הטובלרון שקניתי לך. אוקיי, דברי אליי, ספרי, איך היה? אז ככה. הגענו לנתב"ג 3.5 שעות לפני הטיסה, כי אני דיילת לשעבר, ואישה אחראית באופן כללי. אמרנו, נחתנו בלונדון, הלכנו לראות שחשיפת השיר של פרוזן 2 בבית יוטיוב. תכלס, לא ממש הקשבנו לו, כי היינו עסוקות בלצלם את הארוחה שעשו שם, שהיא הייתה בהשראת פרוזן. ידע של פרוזן, שמבנה של פרוזן, כמובן, את עצמנו, ב-82 זוויות עומדות ליד עץ קלאסיק, עם שלכת מדומה. עד כאן? כן, אני איתך. אז יום אחר כך היה לנו קצת זמן חופשי, סתם כזה, הסתובבנו קצת בעיר, תקענו ברנץ' בקטנה עם ביצים ולומות, קרפ, צ'ורס, פסטה, גלידה ונשנוש גדול לבן לבן שלא יחסר, וכאן בגדול נגמר לי זיכרון בטלפון, אז עברתי לצלם אצל אן. מרתק. אבל חכה שנייה, כי זה לא נגמר. אחר כך הלכנו לעשות איפור, שיער ולהתארגן על החיים שלנו לקראת ההשקה של לשבור את הגיח 2, ולמרות אורך השמלות שלנו, דוד, תהיה בטוח שלא היה יום שמשי, אלא מינוס 4 מעלות. בת מלך, יופי, איך נמדד בצניעותך? בדיוק, ואז רוס, לאנה רודינה בכבודה ובעצמה, הפתיעה אותנו והגיעה גם היא להשקת הסרט עם אודם אדום לוהט שהפיל אותי מעקבים. סתם, האמת שהיא לא הפתיעה אותנו, לקחנו שלושתנו מונית ביחד, אבל אני עושה פה בילדאפ יפה, כדי שזה היה טוב. קיצור, הגענו, עשינו סלפי, ראינו את השחקנים שמדובבים את הסרט, אבל רק מרחוק, וגם איילים אמיתיים שהיו מסמר הערב. אחר כך שוב היינו רעבות, אז אנחנו יכולים סושי, ופה באמת נגמר לי זיכרון בטלפון, סופי סופני. וואו, מדהים. לא הבנתי, אתה מקצר אותי, אתה רואה שאני בשוונג. אז את היום האחרון בלונדון הקדשנו לשופינג, בו אן פשוט גמרה לי על החיים. ראינו את האיש השפוי הזה, וחזרנו עם אוברוויט מטורף, ואיזה מישהו שאנחנו לא מכירות עשה איתנו סלפי בשדה, ומשם זה, אמרנו, חזרנו לארץ. ואני פה. וואו, ירדן, האמת שאני מרגיש כאילו הייתי איתך שם. כן, אתה אומר, טוב, לשם בדיוק כיוונתי. טוב, אז תודה רבה לך על זה, ועכשיו בואי לעבור למשהו אחר לגמרי, החתונה ההיסטרית של מלך הביצה, צחי קומה, ובן זוגו היחצן, רן עוזר. כן, צחי שהנחה את סלבריישן, עשה את מדור העלוקה, ובקיצור, שולט ביד רמה על כל הסלבס הארץ. התחתן השבוע, ואנחנו הלכנו לפגוש את האורחים הכי שווים. בואו נראה. היי חברים, אני פה בחתונה של צחי קומה ורן עוזר, שאוטוטו שוברים את הכוס ביחד מתחת לחופה, והייתם מצפים בתור כתב רכילות לשעבר וטלנט בהווה, שיהיו פה מלא מלא סלבס, וזה נכון, יש פה מלא סלבס, ואני הולכת לאתגר אותם במבחן צחי או צחי. משמע, אני הולכת לבדוק מי חבר אמיתי של צחי ומי סתם צחי. כולנו רועדות פה מקור, אנחנו נצמדות כמו אסקימוסים. שושבינה! וואו, איזה דבר, וואו! אני רוצה לדעת מי פה צחי ומי פה צחית. צחי ורן, כמה זמן הן ביחד, בנות? 13 שנה. יפה.
אני הולכת לשאול אתכן כמה משפטים שאתן תצטרכו לתרגם לי לז'רגון ההומואי. מוכנות? הוא והוא הולכים לצאת היום הערב. דית ודות הולכות להרים יחתי. טוב, טיטי פה קוראת אתכן, חברות. אתן כולכן ספציות. מאמי, אין תחרות בכלל. וואו, קבלו, קבלו אותה. טוב, אז היי לעירה דולפין. מה נשמע, אירוש? ערב מבורך, ישראל בידור. עירה, מה אומר הביטוי וג' פליסה? וג' פליסה זה אני, נכון? זה הווג' שלי כרגע. לא, וג' פליסה זה וג' מקומט. באמת? כמה זמן צחי ורן ביחד? מאז ומעולם, 12 שנה בערב. 13 למעשה. איי, גאיתי הכי קרובה מכולם. נראית נפלא הערב, אני מאחלת לך שתהני. וקצת תשתחררי, את יודעת, מותר היום לשתות. ברור, מה זה, איך להשתחרר עד הסוף. ישמח אני מכל אמונה, יישא ברכה, מת אדון. אני רוצה לדעת אם אתם צחי או שאתם סחים. נתחיל בקל. מה זה לארד? לארד זה חתיך. טוב רגב! מה לי לארד? הוא והוא יצאו לבלות היום בערב. לא, זה כבר קשה, זה כבר מאתגר. תן לכם רמז. דית ודות. דית ודות, נכון. דית ודות, מה עושים? יוצאות. יוצא לבלות. יוצאות להרים יחתי. להרים יחתי. בכל מקרה, אני מכתירה את רגב כצחי ואותך כסחית חמודה. נראה לי אני אמשיך כרגע מצוף הערב. עכשיו אלן. בגלל שהפסדת ויצאת סחית, אני אעשה לך רומי המחטטת בדרכים. חטטי, רומי, חטטי. חטטי את הרגב, אולי תמצאי את המעריצות שכותבות באינסטגרם. את בודקת הודעות? אני תמיד בודקת, סמאמי. איי. אני תמיד בשליטה, אני תמיד שומרת. אוקיי, גל זהבי שלנו. יואו, אחותי, איזה חתיכו? יואו, יחתי, הייתי אוכלת לו את האף. לא, איזה לארד. איזה לארד? איך התמזל מזלי לקבל את שניכם ביום המיוחד הזה? אירוע מה זה? איך הרמתם אירוע כזה בארבעה חודשים? ירית רחמים, שיש לך את ירית רחמים, את לא צריכה יותר מדי. זה היה הדבר הכי מרגש שקרה לי בחיים. חשוב לי שילד ששומע את זה בבית ויושב היום וחושב שהעולם שלו קצת קודר היום והוא קם ולא מקבלים אותו שהוא בארון, שיראה שהחיים יכולים להיות ורודים, כי גם כילדים אנחנו לא חלמנו שיום אחד נעמוד תחת חופה ביחד. מה עם ילד? מה עם אימוץ? אנחנו בעניין וכזה? נדלי דדון הייתה איתנו בסוויטה עכשיו שהתארגנו בה, ואמרתי לה, נדלי, זה הזמן. בואי נעשה ילד, אני רוצה פצפץ. אם היא מוכנה, אנחנו מוכנים. נדלי, את שמעת? אבל היא אומרת שאני אבא היפוכונדר. איך יושב עליכם אבא? אוקיי, אז אחרי שהתקלנו פה את כל הסלבס בשאלה אם הם צחי או סחי, הגיע גם תורי לבלות. דוד, מחזירה את השידור אליך. מזל טוב לצחי ורן. אוקיי, תודה רבה. ועכשיו יש לי שאלה אלייך, ג'ורדליש. בבקשה, דוד. תגידי, איך את עם כלבים? הכל טוב ויפה, הם צחצחים להם שיניים, למה? כן, שבוע פגשנו את הכלבים של אירן שטרובר וטל טלמון, עדן פינס ודור אפלי ועוד ועוד. בהשקת הפעילות החדשה של רויאל קנין בישראל, שאם את לא מכירה, זה מותג פרימיום ממזון לכלבים וחתולים. ברור שאני מכירה, ואתה בעצמך בול מותג פרימיום. גם מה? בעשירי, אבל תגיד, את רוצה לראות את הכלבים שחיים הכי טוב בארץ? יאללה, בוא נראה. היי לכולם, אני בהשקה העולמית של רויאל קנין בישראל. יש פה מלא סלבס שהגיעו מהבית עם הכלבים שלהם, החמודים המתוקים, אז בואו איתי לראות. כלבים ישנים ביניכם במיטה או שאתם מעדיפים בסלון? יש מצבים שאני מגיע למיטה ואחד הכלבים נמצא במקום שלי. וימות העולם, אני לא יכול להזיז אותו. אני מתערבת איתך שטל מעדיפה שהכלב יישאר במקומך במיטה. היא ישנה צמוד אלינו, יש לה את המיטה שלה, אנחנו תמיד מעלים אותה אלינו למיטה שלנו, ואז היא פשוט באמצע הלילה מחליטה שהיא רוצה את המיטה שלה. כי חם לה. נכון. המיטה. קל. על הפרצוף, ליקוקים בבוקר. רואה שהבאת פה חבר, מי זה? אוסקר. מהמם, אז יש חיבור לכלבים במשפחה, אצלך אני כבר יודעת. יש את ארבעת הרוטוויילרים עצומים. פעם הראשונה שהגעת לבית משפחת רפאלי, לא נבהלת ברמות? ארבעה רוטוויילרים ענקיים רצים לכיוונך. היה בוק של תמונות. יש את ליצ'י בבית שהיא בייבי נאמבר 1, מתי יהיה בייבי נאמבר 2? בקרוב, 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 בקרוב. אני מדברת על בייבי. בייבי כאילו בן אנוש? בייבי בן אנוש. אז זה עוד מעט אולי. אומרים שלקחת כלב ביחד זה כמו בייבי, זה לעלות איזושהי מדרגה ביחסים. שקלתם? אבל אני שואלת אם אתם שוקלים. האמת שלא, יש את הכלבים שלו ויש את אוסקר שאנחנו במשמרת עם ההורים. במידה וכן הייתם מחליטים לקחת כלב ביחד, איזה סוג זה היה? אל תגידו, תגידו ביחד. קוקס מה יש אחור. מה? בדיוק רציתי לשאול אתכם מה דעתכם על בגדים לחיות. אצלי זה לא כי הם גדולים, אז זה כאילו... מה אפשר להלביש להם בעצם? מה אפשר? תראיכו לבוש. מה הוא לבוש?
במה הוא לבוש? האמת שזה חברה שלי מזמינה לי מסין כל הזמן. אומרים שהטיפוח של הכלב, ההיגיינה של הכלב, מראה את ההיגיינה של הבעלים. אנחנו מנקים לה את השיניים, אנחנו מביאים לה חטיפים כזה לשיניים. של רויאל קנין. של רויאל קנין, וגם את האוכל היפו אלרגני של רויאל קנין, אמיתי, סיפור אמיתי, אתם מוזמנים להגיע אליי הביתה. הדרישה שלי להגעה לפה זה Unlimited רויאל קנין היפו אלרגני. אם הייתם מצרפים עוד כלבלב למשפחה, באימוץ, נכון? חד משמעית. אם לירן היה רוצה לקנות כלב גזעי, היית נותנת לו? הייתי נפרדת ממנו. היא לא נותנת לי. כי ידוע שמאמצים ולא קונים. כולם לאמץ, יש כלבים כל כך חמודים באימוץ. החמודים האלה הם חלק מה-SOS, ויש לנו ימי אימוץ כל יום שבת. אנחנו קוראים לכם ביומוניכם לבוא ולהתנדב ב-SOS, ולאמץ כי זה חשוב לא פחות, ותראו את הדבר הזה. אוקיי, חברים, אני נראה לי חוזרת לשחק עם הכלבים, וביום שבת אתם בטוח יכולים למצוא אותי ב-SOS. דוד מחזירה אליך את השידור. יום, דוד, זה עשה לי חשק להמת. תודה רבה לכלבים, תודה לבעלים שלהם, ועכשיו, ג'ורדי, הגיע הזמן להוציא אותך לטיול, כמו שאומרים. יא דוד, אני פשוט ידעתי שתישבר, את התוכנית שלמה, היית נחמד עליי, ובום, בשנייה האחרונה הרסת את זה. אנחנו נהיה כאן בכל שני וחמישי כרגיל, בינתיים אל תשכחו להירשם לערוץ לעוד עדכונים. וללחוץ על הפעמון. ולעוף לי מהפריים, ביוש. יום, אני בשוק.